המשנה באבות אומרת, הפוך בה והפוך בה, וכולה בה. מינה לא תזוע וסיבוב לבה. הכל כתוב בתורה. אז היום אנחנו בנושא של ברברה, אנחנו בנושא של רעידות אדמה, אז אנחנו רוצים לדעת האם יש מקור בתורה ובחזה לרעידות אדמה, ומה הסיבה בכלל שמתרחשת רעידת אדמה בעולם. אז שימו לב, רעידת אדמה מופיעה בפרשת קורח. פרשת קורח, ברשי הראשון בפרשה, רשי פותח במילים, פרשה זו יפה היא נדרשת. זאת אומרת שאת קורח אפשר לדרוש כל השנה, כי מחלוקות לצערנו כל הזמן קיימים, ולכן הוא רושם פרשה זו יפה היא נדרשת. אחד מהטעמים שקוראים רעידות אדמה על פי הגמרא בברכות זה בגלל מחלוקות, שזה קשור לפרשת קורח. היום אנחנו נלמד, ניגע בנקודה אחרת. בפרשת קורח כתוב שהעונש של קורח היה שהאדמה פצתה את פיה ובלעה אותו, ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש, וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה, ותכס עליהם הארץ ויבדו מתוך הקהל, וכל ישראל אשר סביבותיהם נסו לקולם, כי אמרו פן תבלענו הארץ. ולפני שהאדמה פצתה את פיה ובלעה את קורח והעדה שלו, אז אמר משה רבנו, כדי שהדבר הזה יקרה הקדוש ברוך הוא צריך לברוא בריאה חדשה. ויומר משה, בזאת תדעון, כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי, אם בריאה יברא השם, הוא פצתה אדמה את פיה, הוא בלעה את אותם ואת כל אשר להם, ירדו הם וכל אשר להם חיים שעולה, וידעתם, כי ניעצו האנשים האלה את השם. משמע מהדברים של משה רבנו, שכדי שתפתח הארץ את פיה, היה הקדוש ברוך הוא צריך לברוא בריאה חדשה. מיד מקשה הרמב"ן קושיה, הוא אומר, למה משה רבנו קרא לתופעה הזאת בריאה חדשה? הרי רעידות אדמה זה דבר שהן שכיחות וקיימות לעולם, תמיד היו רעידות אדמה, וכבר נבקעו מדינות רבות, וירדו הדרין בהם שעולה, ככה כותב הרמב"ן, והוא מבאר על מה שכתוב בתורה, אז הוא מסביר, מה כתוב בתורה? ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ותכס עליהם. הוא אומר, מה שהיה צריך לברוא מחדש, זה לא עצם התופעה הזאת של רעידות אדמה, ותיבקע האדמה, אלא תופעה אחרת, מיוחדת, שהאדמה פותחת את הפה שלה, יש רעידת אדמה, האדמה פותחת את הפה שלה וגם סוגרת אותה, כמו פה של בן אדם שנפתח ונסגר. זה אומר הרמב"ן, זה בריאה מחודשת, זה שיש רעידות אדמה, כולנו יודעים ומבינים, זה אין בעיה, מסכים, אבל זה שהאדמה פותחת את הפה שלה וגם סוגרת אותה, אחרי שיש רעידת אדמה, האדמה פותחת את הפה וסוגרת אותה, זה כבר דבר מחודש, זה בריאה חדשה, כאילו נברא יש מאין, ככה כותב הרמב"ן. ובדברי חז"ל יש כתובים דברים מפורשים על רעידות אדמה שכתובות בדרך כלל. המשנה במסכת ברכות היא מבארת שבין תופעות הטבע שצריך לברך עליהן, אז היא אומרת צריך לברך על הזוועות. איך היא אומרת את זה? ועל הזוועות אומר ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. אז הגמרא שואלת במיידית, זוועות, ריבונו של עולם, מה זה זוועות? מה פירוש המילה זוועות? מתרצת הגמרא, זוועות זה גואה, מילה אחת היא נותנת, גואה. אז עכשיו אנחנו ננסה להבין מה זה המילה הזאת גואה. אז הגמרא נותנת ארבע פירושים. פירוש ראשון, בשעה שהקדוש ברוך הוא זוכר שהבנים שלו נמצאים מבין אומות העולם, הם נמצאים בין הגויים, הם נמצאים בגלות, הם נמצאים בצער, ישר הקדוש ברוך הוא מוריד שתי דמעות לים, והקול שלו נשמע מסוף העולם ועד סופו. וזה הדבר הזה, זה רעידת אדמה. רש"י כותב שמה, נזדעזעת הארץ מאוד מאוד. מה הפירוש? רעידת אדמה. פירוש ראשון. פירוש שני, שהקדוש ברוך הוא סופק את כפיו, מוחה כפיים, מאותו הכל מזדעזעת כל הארץ, מתבצעת רעידת אדמה. פירוש שלישי, כשהקדוש ברוך הוא מתענח מאותה הנחה, כל הקרקע רועדת, ואז נוצרת רעידת אדמה. והפירוש הרביעי, כשהקדוש ברוך הוא, תראו איזה פירוש מעניין, כשהקדוש ברוך הוא בועט ברקיע, אז הארץ פה למטה רועדת. זה הפירוש הרביעי. ונראה, לכאורה, שכל הגמרות האלה הן לא סותרות אחת השנייה, אלא אלה ואלה דברי אלוקים חיים והן משלימות אחת השנייה. איך? כשעם ישראל נמצא בצער בין האומות, הקדוש ברוך הוא סופק את כפיו ומצטער ונאנח, ואפילו נותן בעיטה שם על השמיים, ועל ידי זה מוריד שתי דמעות לים, ועל ידי הכל שנשמע נוצרת רעידת אדמה. ככה יוצא. כותב הבן איש חי בספר שלו בן יהוידע, בעיטה זו היא משל על מילוי כוח הדין והגבורה למעלה בתגבורת גדולה, ומחמת כן תירש הארץ התחתונה. זאת אומרת, מסביר הבן איש חי, שמה שאנחנו רואים בעין שלנו, אנחנו רואים רעידת אדמה. אבל איך זה נוצר? צריך שבפנימיות, בשמיים, יתגבר כוח הדין.
זאת אומרת שכל הביטויים בגמרא, סופק הפעם, נאנח, בועט ברקיע, אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אלא מה? הם רומזים על התגברות כוח הדין למעלה בשמיים, שזה גורם שתזדעזע הארץ. והשורש של הכל מהו? גם אומר רבן ישראל על פי הגמרא, זה הצער שנגרם לעם ישראל מאומות העולם. ואז נוצרות רעידות אדמה. על ההבנה הזאת צריך לשאול, הרי בן אדם שמסתכל אומר, רגע, לרעידת אדמה יש סיבה ברורה. אצל חכמי הטבע והמדע, תזוזות תת-קרקעיות, טקטוניות, הלוחות, השבר הסורי-אפריקאי, יש כל מיני, ואם כן, מה באים חז"ל בעצם לחדש לנו? אז מסביר המהר"ל מפראג בספר שלו שנקרא באר הגולה, שבאמת לכל תופעה בעולם רבותיי, וזה הלימוד הגדול, לכל תופעה שקורית בעולם יש שתי סיבות, יש סיבה אחת שהיא טבעית והיא נראית לעין, ויש סיבה אחת שהיא פנימית, והיא נקראת סיבת הסיבה הטבעית. לדוגמה, כשלבן אדם יש מחלה מסוימת, הסיבה הטבעית היא, או שהבן אדם הזה הזניח את הבריאות שלו, או שאיזה חיידק תקף אותו, תפס אותו איזה קורונה, אפשר להסביר באופן טבעי למה הבן אדם הזה חולה. אבל סיבת הסיבה, הסיבה הפנימית, זה שהוא חטא, שאין עונש בלי אבון. למה קיבל מחלה? כי הבן אדם הזה חטא. ארי הקדוש, התלמיד הגדול שלו מערכו, פעם אחת הוא בא, ובמקום ללכת לרופא הוא בא לארי הקדוש, אומר לו, כבוד הרב, כואב לי הכתף. מה אמר לו ארי הקדוש? לא אמר לו תמרח משחה סינית. מה הוא אמר לו? אמר לו זה בגלל שאתה לא מקפיד במים אחרונים כמו שצריך. אמר לו מה פירוש? אמר לו השולחן ערוך פסק, תכף לנטילה ברכה. מה הכוונה? לנטילת ידיים, מיד שעושים מים אחרונים, צריך לברך את ברכת המזון, בלי הפסק, בלי דיבורים, בלי כלום. אמר לו אתה קצת בזה, אולי קצת אתה מחטיא. אומר לו נכון, מה הקשר? אומר לו תכף, זה אותיות כתף. בגלל זה כואבת לך הכתף. אז יש סיבה חיצונית, אבל יש סיבה פנימית, זה בדיוק מה שאמרנו, וכותב המהר"ל, שלא באו חכמים לדבר מהסיבה הטבעית, כי זה, יש את חכמי הטבע, חכמים לא מדברים על תופעות טבעיות, למה זה קורה בעולם, את כל הסיבות המדעיות, זה לא, אלא מכיוון שלכל דבר יש סיבה טבעית מחייבת אותו, ועל אותה הטבעית יש סיבה אלוקית, וזה נקרא סיבת הסיבה, מזה דיברו חכמים. את זה באו חכמים להסביר לנו. וכשישראל נמצאים תחת שלטון האומות, הקדוש ברוך הוא מביע צער ותרעומת על מצב גרוע, זה של שפלות ישראל, ובאמת מתים אז מאות או אלפים מחמת מצב מקולקל זה שישראל בשפלות בין האומות. מה יוצא מפה רבותיי? על פי המהר"ל, שהסיבה הנגלית שבגללה קורות רעידות אדמה, זה מה שמסבירים לנו חכמי הטבע. לוחות טקטוניים, שבר סורי אפריקאי, כל מה שתרצו, אבל מעל הסיבה הטבעית יש סיבה פנימית שבגללה קורות רעידת האדמה, וזה הצער שמצערים האומות את עם ישראל, וחכמי ישראל הם כמובן דיברו רק על הסיבה הפנימית, הם לא דיברו על הסיבה החיצונית. לכן רבותיי, לסיכום, אנחנו לא באים, לא בקיאים בכלל בחשבונות של מעלה, מה בא בגלל מה, בהדה דקב שרחמנה למלך, מי יודע חשבונות שמיים? אנחנו לא יכולים לדעת למה זה קורה בארץ הזאת ובדיוק במדינה הזאת ולא במדינה אחרת. בתורה כן מופיעה רעידת אדמה מיוחדת במינה, והיא מופיעה בפרשת קורח, ששם האדמה היא פתחה את פיה ובלה את קורח, וזו הייתה רעידת אדמה מיוחדת במינה. למה? כי האדמה נפתחה ונסגרה כמו פה, לכן זה רעידת אדמה שהיא מיוחדת במינה. ובחזל מובא שבאופן כללי הסיבה לרעידת האדמה זה הצער שנגרם מישראל מאומות העולם. והצער הזה גורם להתגברות כוח הדין למעלה, ורעידות אדמה בפועל למטה. וכמו שפתחנו ברישה, צריך לסיים בסייפה, פתחנו בפרשת קורח. הגמרא בברכות מביאה, שאחד מהטעמים שיש רעידות אדמה, זה שלא נותנים תרומות או מעשרות. ומביאה עבירה בנן אמרה, ומביאה שמה עוד טעם, שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, אנחנו, עוד טעם לרעידות אדמה, זה מפני המחלוקות. כשיש מחלוקות בעם ישראל, כשיש חוסר אחדות בעם ישראל, כשיש את הדברים האלה, נוצרת רעידת אדמה, הקדוש ברוך הוא נמצא בצער. לכן אנחנו צריכים להסיר מעלינו את כל המחלוקות. אנחנו צריכים לבוא להידברות, ובהידברות יפה, ולמנוע מחלוקות בעם ישראל, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא לא יעשה רעידת אדמה, לא פה ולא בשום מקום אחר בעולם.